שלום לכם, אנחנו כאן ערוץ 20, משאל העם, אנחנו שואלים את העם, לא את הסוקרים, לא את המתווכים, לא את הפרשנים ישירות אל העם, והפעם, מה שישראל כץ, שר האוצר וראש הממשלה הציבו אתמול, לתת לנו, לכל האזרחים, מענק, סיוע לאזרחים, האם זה באמת יעזור וחיוני לכל אזרח ואזרח, או שמה זה כלכלת בחירות? בוא נשאל מה העם חושב, משאל העם, מתחילים. ואנחנו כאן במשאל העם, מתחילים לשאול את השאלות חברות. מה שלומך? איך קוראים לך? אילנה. ולך? יאיר. אילנה ויאיר. איתך אילנה, תקשיבי. אתמול שר האוצר וראש הממשלה הציעו ממש מענק לאזרחים, סיוע כלכלי לעסקים, כל משפחה ומשפחה. לדעתכם זה יכול להיות חיוני או שזה כלכלת בחירות? אני חושב שזה חיוני. זה טוב, אה? אתה בעד? חיוני, המצב לא... כל שקל שמגיע זה טוב, אבל למה זה שוחד בחירות? לא. תראה. אני חושב שאולי הוא עושה פה איזה עניין. לא יודע, תחזור על השאלה, אני... תשמע, יש פה שאלה. זה חיוני לכל אזרח. מציעים פה עזרה לכל בית עסקים, לכל עסק שנפגע, גם... לעצמאים חייב לעזור, זה כאילו בראש ובראשונה, כי הם הכי סובלים מזה, אני אומר את זה גם בתור עצמא. גם משפחות יקבלו כסף, כאלה שאפשר לתת להם איזה מענק חד פעמי, למה לא? בוודאי, כן. אז זה... תראה, מי שצריך, שיעשו... צריך, אמרו, עד העשירון השביעי אמרו לה, של 13 משהו. תראה, את הקטע הזה עם ה-700 שקל המענק, ואז הצינור עשו קמפיין והעבירו את זה לאנשים שבאמת צריכים, זה נראה לי מה שאנחנו צריכים לעשות, פשוט להתגייס ביחד. זה חיוני, אתה לא רואה בזה איזה משהו חשוד. לא. מה את אומרת? מה את אומרת, אילנה? מה שאומר. לא, די, איפה האישיות שלך? מה את אומרת? כן, זה לחוץ. זה לחוץ, זה חיוני? כן. זה לא איזה כלכלת בחירות פה שעושים פה איזה קומבין אחר ואני אתן לכם כסף, תצביעו לליכוד? תמיד דבר ככה, ברור. צריך את זה. תמיד ככה, זה לא סותר את זה שזה צריך, כאילו שזה חיוני. שורה התחתונה, זה חיוני. כן, זה חיוני, אבל אני מסכים איתך לגמרי גם לבחירות. יש לי חבר שאמר פעם, אמר, מה אכפת לי כבחירות לבחירות? זה טוב לי, אני נהנה מזה, מה אכפת לי מה יגידו? האם זה הטל מוסרי? לא, זה ירון גאון. אה, טוב, נו, הייתי קרוב. קיצור, 40 שנה הפרש. זה אומר פשוט שזה טוב, אם זה טוב, לא אכפת לי, אם זה בחירות, שיהיה בחירות, זה חיוני לי, זה יעזור לעסק שלי, מה טוב? נכון, נכון, האדם פשוט לא חושב על הדברים האלה, הוא רוצה להתפרנס. אז זה חיוני. כן. אוקיי, תודה רבה לכם, כל הכבוד. דני, תקשיב רגע, דני. עכשיו, ישראל כץ, שר האוצר וביבי נתניהו, הציעו איזה מענקים למשפחות ולעסקים שככה... טוב מאוד, נכון טוב? בטח, אבל צריכים להעלות את זה. רגע, אבל זה כלכלת... 1,500 שקל. דני, השאלה היא אם זה באמת חיוני או שזה כלכלת בחירות? זה חיוני, זה לא כלכלת בחירות. לא עושה פה חוכמות. לא, שום חוכמות, וביבי יעלה, גם אם הוא יעשה את זה, הוא לא יעשה, ודרך אג... עד ביאת המשיח הוא יהיה פה. תזכור מה שאני אומרת לך. מה? עד ביאת המשיח, כשהוא בא מארצות הברית, אמרו לו, אני לא שוחקת, אמרו לו הרבנים הגדולים, היה איזה רב גדול, אמר לו, אתה עד ביאת משיח, אתה תהיה ברוש מנגל. לא, היא אמרה משהו יפה. טוב. מה שמך, מה שמך? לי קוראים רחל. תגיד לי, המענקים שקיבלנו אתמול מהשר האוצר וראש הממשלה, זה כלכלת בחירות או שזה חיוני באמת? פתאום הוא נותן לאט לאט, בטח שזה חיוני, לאט לאט הוא מביא כסף. ברוך השם. למה, ותודה לאל, אנחנו לא חסר לנו כלום. אין על ביבי ואני ביביסטי ואני קורא לכל העם, רק ביבי. אתם רוצים כלכלה וביטחון ויחסים בכל העולם? חבר'ה, רק בי. אז זה חיוני, חיוני, זה לא כזה. רק חיוני, בטח. אבל אתה חיוני, מה איתך, מה אתה עושה פה? אבל אני עכשיו, אם הוא רואה אותי, אני רוצה לפנות אליו. כן. שיעלה עוד קצת, בעוד כמה מאות. שיביא עוד כמה גרושים, יאללה, כן, שיוסיף. שיביא עוד זה. יאללה, כל הכבוד. דש ל... גם לך, לאשתך. שלום לכם, עצרו מה שלומכם. שמך בישראל? לאה. ולך? בן ולאה, שלום לכם, מה שלומכם? מה שלומך? אוי, נפלא לי הכיפה. תקשיב רגע, לאה, תקשיבי. הדבר הנורא פשוט, אתמול ישראל כץ, שר האוצר וראש הממשלה, הציעו לנו מענקים, מענקים לסיוע לעסקים, כדי שנפגעו, מענקים לאזרחים. האם זה כלכלת בחירות או שזה באמת חיוני? בחירות. כלכלת בחירות? סתם, גם וגם. תחליטי, או זה או זה, אתה לא יכול שניים. לא, זה יכול להיות שתיים. מה את אומרת? הוא יגיד לי. בחירות. בחירות זה כאילו לשחרר אותנו, קחו כסף, תצביעו לנו? כן, ואין לנו עם זה בעיה. אין לכם בעיה? בוחרים ביבי ומקבלים כסף. מקבלים ביבי וגם כסף, כאילו אתם אומרים בחירות, אבל אין לכם בעיה עם זה. בדיוק. כן, וגם... עבודה בבחירות זה יותר כסף. אתם שמחים שיש בחירות, אה? שמחים ש... אבל לא נכן קצת שזה ככה, כאילו שזה משהו ככה לא לגמרי קשר, או שזה לא אכפת לכם? לא, זה סבבה, אחלה ביבי, הוא יודע להתמודד. הוא מביא לנו משהו שהוא חיוני, וגם הוא אומר, יאללה, חבר'ה, למה לא? צוללות.
אתה גם בצוללות? אתה גם בצוללות, הוא מביא להם. אתם גם מפגינים אליכם? לא. לא, חס ושלום. אז גם קנה צוללות וגם אליכם משהו חיוני לעסקים וגם בחירות. כן, סטלבט. אתה בטוח שזה בחירות? כן, רק בחירות. וואלה. אז מה, אתם הולכו על ביבי השנה? השנה ביבי? ואתה? לא, אשתי צריכה להחליט מה לה, אשתי לא אומרת לי מה להצביע, לא יכול להצביע. ביבי. ביבי. אנשים, אנשים. תודה. מה עם איזה, אתם כבר נשואים? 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 ידידים, כאילו. למה אתה לא עושה את הצעד? לא, למה לא? למה כן, כאילו? לא, למה אתה? חבר'ה, די. יש לנו איזה ילדים, משפחה, קדימה. אבא שלה יכול לראות אותנו בחדשות, אתה מבין? זה הפחד. חבר'ה, מחכים לכם. תבואו, נבוא לחתונה. נבוא לחתונה. תודה רבה. כל הכבוד. יפה. שלום, מה שלומך? אני מכיר אותך. מה שלומכם? בסדר. מה שמך תזכיר לי? גל. גל, תשמע, אתמול ישראל כץ וראש הממשלה הציעו לנו מענקים, אתה יודע, לעזרה לאזרחים ועזרה לעסקים שנפגעו. זה כלכלת בחירות או זה חיוני באמת? זה שתיהם ביחד. לא, אבל מה יותר? קודם כל, אני לא סגור על הפרטים, לא יודע מה... עשינו לנו כל מיני מענקים לעסקים שהפגעו. אתה יודע, ממש הצעה כלכלית מאוד יפה. אבל אומרים שזה כלכלה בחירות, או שזה אולי, זה סתם, אולי זה גם חיוני. זה גם חיוני, וזה גם מושפע כנראה מהבחירות המתקרבות. מה יותר, אבל יותר חיוני? לא יודע. תן לנו איזה 10% יותר, איפה? וואלה, לא יודע, אחי, אני... תגיד משהו. אני לא מבין בפוליטיקה, אחי. אתה מבין טוב מאוד, מסתבר. מה אתה אומר, חיוני? וואלה, לא יודע, אחי. חיוני? חיוני? לא יודע, אחי, אני מבין... תגיד חיוני! ערוץ 20... תגיד חיוני, מה אכפת? אני... חיוני! אני מבין שערוץ 20 הם מקדמים... תגיד כלכלת בחירות, תגיד. כלכלת בחירות. למה אתה אומר כלכלת בחירות? למה אתה אומר... יש לך, אתה מבין בפוליטיקה? אתה רואה פוליטיקה? מה אתה אומר סתם? כלכלת בחירות? בואי, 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 בואי. לא, למה את לא? למה, היא נשואה? לא. אני לא, אני גם נשוא, רוצה לשאול אותה רגע אם זה קלקל. מה אתה חושב שתגיד לי קלקל בחירות? בוא רגע, אתה אומר לי עם הגב, תעזוב אותה רגע, תתן לה דקה לנשום. קלקל בחירות, מה היא תגיד לי, קלקל בחירות או חיוני? היא תגיד קלקל בחירות. למה קלקל בחירות? היא שמאלנית. למה אתם כאלה שמאלנים? מה קרה לכם? למה אתה אומר קלקל בחירות? תגיד חיוני. תגיד שזה חיוני. הוא היה עושה את זה anyway, גם אם לא הייתה בחירות עכשיו. אני מבין שסימנת את היד מצוין. שמך בישראל? רוזט. רוזט? כן. שם יפה, רוזט. אלור? רוזט, מדברת פאר פרנסה? לא. רוזט, תקשיבי. אנחנו רוצים לשאול עכשיו, אתמול קיבלנו הצעה כלכלית מאוד יפה, מישראל כץ, שר האוצר וראש הממשלה, ביבי נתניהו. עזרה כלכלית לכל אזרח, למענקים של לעסקים שנפגעו. מסכנים אנשים היום, אין להם מה לאכול. הנה, הוא הוציא את זה. זה חיוני או שזה כלכלית? זה חיוני או שזה כלכלת בחירות? לא, זה חיוני, זה לעזור לאנשים, לתת להם צדקה. הוא אומר שזה כלכלת בחירות, זה עם הכובע פה. לא, לא, לא. אתה רואה, הוא אומר שזה חיוני. הוא אומר כלכלת בחירות. לא שאני מתנגד, אבל היעדים שלכם כל כך צפויים שזה כבר עצוב. אל תה. חיוני, חיוני. זה חיוני, כי למה? אנשים אין להם מה לאכול היום, וזה צדקה לתת להם. ברור, אז זה חשוב. זה חשוב מאוד. אז את בעד ביבי שעושה את זה. אני בעד ביבי שעושה את זה. יופי, מה איתך? כל הכבוד לו. כל הכבוד, אה? כל הכבוד לו. מה איתך, את בסדר? אני בסדר. את עובדת בסגר? לא, אני מורה. מורה טובה, אבל בדרך כלל זום, בזום. בזום אני עובדת. איך זה בזום להיות מורה? לא, אני לא עובדת בתור מורה בזום. לא, מורה בחיים. אני מורה בחיים, כן, אבל כרגע אני לא עובדת. הבנתי, בסדר, לא, אל תלחצי, הכל טוב. תודה רבה לך, מה שלומך? אני בת. בת, מה שלומך? לא, את ככה מחוסה, לא ראיתי. מה קורה? שמה. מה שלומך? אני בסדר, מה שלומך? נסיה, מה? תרשום נסיה. נסיה, אתמול ישראל כץ ושר האוצר, שהוא וגם ביבי, הציעו לנו תוכנית כלכלית של סיוע לעסקים שנפגעו. תדבר לאט. אתמול הציעו לנו סיוע כלכלי, שר האוצר, שכאילו לעזור לעסקים שנפגעו, לתת לאזרחים קצת כסף. זה חיוני או שזה כלכלת בחירות? אתה חייב לחזור יותר לאט, פחות מילים. אתמול, ראש הממשלה הציע לנו קצת כסף, מענקים. מי זה ראש הממשלה? בנימין נתניהו. בדיוק. לאט לאט. שר האוצר, ישראל כץ. הוא אמר, חבר'ה, יש לנו סיוע לכם, סיוע כלכלי, לעסקים שנפגעו, נתן כסף. מה השאלה? אבל לא, אומרים שזה כלכלת בחירות, שזה בשביל ששוחד בחירות. וזה גם חיוני. אז מה יותר? ביצה או תרנגולת? תגידי את? תרנגולת. אז חיוני. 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 כן. תעצור, אל תלך. לא, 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 לא
סיימתי, לי יש לי משהו לומר. בבקשה. בוא נשאל על עוד משהו אם הוא חיוני או לא. בבקשה, מהר אבל. מסכות, חיוני או לא? לא יודע, מה שאת אומרת על זה נכון. לא. לא? אז אני הולך סתם, זה ככה, זה נורא יפה לי. זה גם מתאים לי. עדיף לך לגדל זקן. אני אגדל. זה יהיה משודר איפשהו? בטח, עוד מעט, בקרוב. איפה? בערוץ 20. אהובה, מה שלומך? מה שלומך, אהובה? שאלה אחת. אתמול קיבלנו מענקים, הצעות להצעה כלכלית משר האוצר. שר האוצר ביבי, ראית מה נותן? סלב, כן. סלב, נותן מענקים מאוד יפים, נכון? לעסקים שנפגעו, לאזרחי ישראל. זה חיוני או זה כלכלת בחירות? וואי, שאלה... טובה. שאלה טובה, אבל קצת קשה לענות עליה, אז... מה את אומרת? תגידי. אנחנו לפני בחירות, יכול להיות שזה... מה חשוב פה? אבל אני אומר שיתנו, ולא ניקח את זה כפוליטי, ניקח את זה... כחיוני. כן. אז זה חיוני. חיוני. אבל זה לא שוחד בחירות. לא הייתי אומרת. לא הייתי אומרת, יופי. נלך כבר לתשובה אחת שעשיתי, אז לא נבלבל את עצמנו ולא שום דבר. מה יהיה עם ביבי? אז יהיה בעזרת השם טוב, נפתח בבורא עולם. אמן. כן. את טובה, את בסדר? ברוך השם, ברוך השם. יופי, את תקחי את המענקים האלה בשמחה. בוודאי. למה לא? למה לא? מענקים, מענקים. תודה רבה לך, אהובה. תחכו פה, פרסמות, נחזור לשאלות, עוד נביא לכם עוד תשובות רבות כאן בירושלים, בסוף נשקלל את כל התוצאות, ונגיד לכם מה העם חושב, האם זה כלכלת בחירות, או שמה המענקים חיוניים והם לא קשורים בכלל לבחירות, זה נדע בסוף, בינתיים פרסמות ומיד חוזרים. אנחנו כאן איתכם, ערוץ 20 משאל, למה חוזרים ושואלים את העם? מה הוא אומר? המענקים של אתמול, ההצעה הכלכלית של ראש הממשלה ושר האוצר, האם זה באמת חיוני או שמה זה כלכלת בחירות? מה שלומך, יקירי? שמך, יקירי? Forever young, man. מה שמך? שמי צור. צור, ומה אתה אומר? אתמול ההצעה הכלכלית של ראש הממשלה, זה כלכלת בחירות או זה חיוני באמת לעסקים שנפגעו? אתה מאמין שזה חיוני באמת. מה אתה אומר? מה אתה אומר? אני חושב שזה בבלט. כלכלת בחירות? כן, לגמרי. מה, הוא רוצה שאילו שנצביע בלו ואומר, חוק כסף? זה לא עניין, העניין שזה לא נותן לך שום פתרון, זה לא לוקח לך שום מקום. למה? זה כמו לתת, לעשות טיח על קיר נופל. עד כדי כך? אבל הוא אומר לעסקים שיפגעו, נותן להם כסף, נעזור להם, נותן להם משפחות. יפגעו, צריכים לתת... כל ילד 500 שקל. צריכים לתת להם חכות, לא דגים... איך, אז מה אתה היית עושה? תן להם ארנונה יותר זולה. תן להם מיסוי יותר נכון, תן להם אופק. ה-750, 2,000 שקל זה לא אופק. לא, הוא נותן 8,000 שקל לעסק שנפגע. 8,000 שקל. לפחות. הארנונה שהוא משלם המסכן הזה, על העסק הזה במשך 8 חודשים, זה כפול 10. צריכים לחשוב ולתמרץ אותם, ולתת איזשהו היגיון, ותקווה, ופאשן, שיהיו המשך קדימה. זה אומר, זה רק בשביל הבחירות הוא עושה את זה. אני יודע מה זה בחירות, הכל פה פוליטיקה. כן? הכל פה פוליטיקה. תגיד לי, מה איתך, מה אתה עושה בחיים? עושה סרטים. אה, איזה סרטים אתה עושה? סדרה דוקומנטרית עשיתי, עכשיו עושה סרט קולנוע. איזה סדרה? נישואין במשבר. יפה. איפה זה שודר? שודר בערוץ אחד, בכאן. יפה, אני אוהב את כאן. אז אני אבל יחיד ערוץ 20 אני אוהב, אתה יודע. כל ערוץ 20 אחרי זה. עושים אחלה ערוץ. אחלה ערוץ, אז מה אתה אומר? בוא נעשה סדרה ביחד. אני עושה סרט קולנוע היום על... איש מאוד מיוחד. מי? סשה סמירנוף. אני מכיר אותו, שחקן שהוא, אני מכיר, הוא חבר שלי. תמיד דוב משחק את זה, אבל הסרט הוא סשה סמירנוף. יפה. אתה מבסוט? Forever young, man. Be happy. יש לך נפלאים. אז שיהיה רק טוב. אני עכשיו חושב על איזה דג לקחת לארוחת צהריים. קח דג ותחשוב עליי. שיהיה לנו, איך אומרים, שהקורונה תעבור מהר. חיים טובים, שהקורונה בזמן שלה תלך. בזמן שלה. בזמן שלה. מה שחשוב זה מה אנחנו עושים בזמן קורונה. מבלים. זה צריכים לדעת. כל הכבוד. אתה עושה דבר נפלא. היית פעם כוכב ילדים לא קטן. הייתי. הכל היה בעבר. היום אשתי היא הכוכבת. מי שילד בפנים, הוא נשאר ילד בנשמה. זה הכי חשוב. תודה רבה לך. תודה רבה, יקרי. שלום לכם, מה שלומכם? מה שמך? תודה רבה. שמך בישראל. אברהם שמעון. אברהם שמעון, תשמע, אתמול קיבלנו הצעה כלכלית יפה משר האוצר וראש הממשלה לעזור לעסקים שנפגעו. האם זה חיוני לדעתך או שזה כלכלת בחירות? זה לא כלכלת בחירות. אז מה זה? זה חיוני. זה
שמע, אני מכיר אנשים שאין להם מה לאכול. אז זה חיוני. ודאי. אנשים אומרים שהוא... אני ברוך השם לא זקוק. ויש עוד אלפים כמוני שלא זקוקים. אבל יש גם שזקוקים. אלו שזקוקים צריכים לתת להם. אז זה לא קשור לבחירות בכלל. לגמרי לא. יפה מאוד. מה אתה אומר, יקיר? מה שמך? אני קיים שמעון. שמעון, גם אתה שמעון, תגיד לי, מה אתה אומר? זה אתמול מה שהציעו לנו זה כלכלת בחירות או זה חיוני? זה פשע בחירות. מה זה? זה פשע, זה לא כלכלה ולא כלום, זה פשע. זה שוחד בחירות. יותר גרוע משוחד, כן? עד כדי כך? כן. תסביר, תנמק ותפרט. אני לא רוצה להסביר, לא יודע לנמק, אבל זה לפי דעתי לא במקום. אבל הנה, אנשים אין להם מה לאכול, מה זה לא במקום? הוא נותן לכולם, לא נותן למי שאין לאכול. לא, לא לכולם הפעם, זה לא לכולם אמר. הוא אמר שזה רק לעשירון השביעי, עד השביעי. מי על התחתונות? שרי אריס לא תקבל את זה הפעם. הפעם, אבל פעם שעברה הוא נתן. לא, עכשיו... ולא הוא נתן, נתנו על מה, לא מגיע. אוקיי, אבל אם עכשיו זה יהיה נכון, לא לכולם, זה בסדר? לא. למה? ככה. למה זה פשע? לפי טעמי הוא בכלל מנהל את העניינים בכלל במקום בכלל. למה? ככה, הוא עושה טעות על טעות, והוא משוויץ, אני ואני ואני ואני. תן לי טעות שהוא עושה. קודם כל, הטעות הראשונה שהוא עשה בכלל סגר. לפי טעמי, אם היה מביא 10,000 פקחים, בפעם הראשונה עד היו לומדים ולא היה צריך לסגר בכלל. אז הסגר זה טעות וכל מה שהוא עושה זה פשע. הרבה דברים. עד כדי כך. בוודאי, כך אני חושב. לא, אני, מה שאתה חושב, אני חשוב לי או שאתה חושב. אז אתה אומר שגם אתמול זה היה הכל כלכלת בחירות כדי לפשע בחירות כדי שיצביעו בשבילו. קודם כל, למה אין תקציב? למה אין תקציב? זה פוליטי או לא פוליטי? תקציב אין. אתה אומר שהכל פוליטי. בוודאי. כל החיים זה פוליטיקה. זה הכל טוב, הכל פוליטיקה, כולם פוליטיקה, גם פוליטיקה. אבל יש בפוליטיקה דברים טובים ויש דברים לא טובים. זה לא טוב. גם אנשים, אבל מה אכפת לך שאנשים ייהנו מהכסף ויהיה להם טוב? אז בסדר, זה גם בחירות, אבל גם יהיה להם מה לאכול. לא, במקום ללמד אנשים לעבוד, מלמדים אנשים לקבץ נדבות. וזו התופעה הגרועה, שאנשים התרגלו לקבל נדבות. זה הכל. היה לו הזדמנות, יש מיליון מובטלים, היה לו הזדמנות לפתח עבודות חדשות, והוא לא עושה את זה. זה תפקיד של ממשלה. תקשיב, הוא אומר שזה חיוני, הוא חבר שלך, ואתה אומר שזה שוחד בחירות. נכון. איך זה יכול להיות? אנחנו חברים. אבל חלוקים. ממתי שנולדתי אני מכיר אותו. אתה מתווכח איתו כל הזמן, אתם חלוקים. לא מתווכח איתו, הוא אומר דעתו, אני אומר דעתי. אבל זה מתנגש. לא מתנגש. אני מכבד כל דעה. כל דעה, אני מוכן להתווכח עם כל אחד, מכבד כל דעה. אני יש לי את הדעות שלי, והוא יש לו את הדעות שלי. הוא לא מסכים איתך, הוא אומר שאתה טועה בגדול, זה שוחד, זה פשע בחירות. בסדר. אנחנו בירושלים 150 שנה. אתה יודע מה זה 150 שנה? המון, זה המון. שהסבא של הסבא שלי בא לירושלים מרוסיה, מביאליסטוק, וסבא שלי בא מליד ביאליסטוק, מלינסק. אבל תשכנע אותו שהוא טועה. אני לא משכנע. למה? תגיד לו שהוא טועה, תגיד לו שהוא טועה. הוא טועה שייטה. לא אכפת לך? כל אחד אומר מה שהוא רוצה להגיד. אבל הוא חבר שלך. הוא לא חבר שלי. הוא אמא שלי ואמא שלו אחיות. אז מה, בן דוד שלך? לא בן דוד. מה הוא? בן דודה. בן דודה. אז הבן דודה שלך אומר דברים הפוכים ממה שאתה אומר. אני יכול להגיד, הוא קם על צד שמאל היום, אז הוא מדבר כמו... הוא מדבר שמאל באמת. כן. הוא מדבר ימין, הוא מדבר שמאל. היה קם מצד ימין, אז היה... היה מדבר ימין. היה כמוני, כן. אנחנו מודים לך, שיהיה לך רק טוב, שהגפה תעבור כבר. איך קוראים לך? מרדכי. מרדכי הצדיק. תגיד לי, מרדכי, ראית אתמול שקיבלנו כלכלת בחירות משר האוצר וביבי נתניהו, ראש הממשלה, הוא יצא לנו ככה עזרה ומענקים לאזרחים ולעסקים שנפגעו. זה חיוני או שזה כלכלת בחירות? זה גם וגם. מה יותר? יותר חיוני. או, ברוך השם. אתה רואה, הוא אמר גם וגם, אבל יותר חיוני. תסביר, תנמק ותפרט. אם יש בחירה, אז עדיף לבחור בחיובי, שיעזור לאנשים, שיהיה להם באמת לקנות אוכל הבית. בפשוט. זה עוזר, זה עוזר אוכל הבית. אוכל הבית, אנשים... אז לא צריך לחוס על ביבי שהוא מוצא לנו כסף. לא לחוס על אף אחד, מה שלומדים להגיד תודה. כן. אבל הטיימינג מכשיל אותך קצת, לא? כן, יש פה, ברור שיש פה, אבל לא להסתכל על זה, להסתכל על מה שטוב. וזה טוב. כן. כן, זה לא... מה אתה עושה בחיים? אני נגר אומן. אתה באמת נראה לי אומן. מה, אתה בונה כיסאות? בונה בתי כנסת. וואו!
של בעל שם טוב בניתי עכשיו שני בתי כנסת. מה אתה אומר? באיפה יש... העתק. העתק מה שיש לנו שם ב... משיבוש ולמירון. הייתי במשיבוש, אתה יודע? יש שם כנסת יפה מאוד. רבנו גם. איך אתה יודע? אני יודע. אתה יודע הכל. ברוך השם. אתה גר בירושלים? אני גר בקריית ארבע. אתה רציני ואת המשפחה, ילדים, הכל? כן, ברוך השם, חמש בנים. וכולכם ככה למען הבחירות? בחירות לא מעניין. אנחנו בוחרים בהשם ומשה עבדו. בחירות, אין איזה בלבול, אבל זה יעבור. אתה לא מצביע? אני משתדל שלא, אבל... צריך להצביע. אני אבוא, כן. תצביע משהו. מישהו עם כיפה על הראש. כן, מי להצביע? אני לא יכול להסביר לך, כי אשתי לא מרשה לי להגיד. אוקיי, אז נצביע, בנט נראה לי, הוא נחמד. אני אשאל אותה רשות, אם יתסכים. לא מבין בפוליטיקה, ממש לא. אז למה בנט? לא יודע, הוא נחמד, הוא מאיר פנים כזה. הוא היחידי שמאיר לך פנים? כן. טוב, אני אגיד לו, אני אספר לו שאתה מלך להצביע בשבילו. שאני שמח אותך. תודה, תודה רבה, צדיק, תודה רבה. כל הכבוד, מה שלומך? אני רואה אותך פנים אל פנים. נכון, תזכיר לי את שמך, תזכיר לי את שמך. לא, מה שמך? רוחמה. רוחמה? את יודעת שאתמול יצאו לנו כלכלת בחירות, היה איזה משהו שהוא אמר לחבר'ה, ביבי ושר האוצר אמרו, יש לנו רעיונות למענקים, לעסקים שנפגעו לאזרחים. לדעתך, זה כלכלת בחירות או שזה חיוני באמת? זה חיוני בהחלט, מה זה, אין דבר, לא צריך, לא, לא, זה לא קשור לא לבחירות. הטיימינג קצת מלחיץ, הוא עושה את זה לפני בחירות, מה זה אומר? אתה לא נקרא הלב לראות את הבחורים הצעירים שאין להם פרנסה? זה לא חיוני. בחירות ולא כלום, לדעתי צריך לעזור להם. הוא עושה בסדר ביבי בזה. מה זה קשור לביבי? זה לא קשור לביבי. בסדר, הוא הציע, הוא הביא את זה, הוא הביא את עצמו, הוא הציע את ההצעה הזאת. בסדר גמור, טוב מאוד. טוב. טוב מאוד, אבל בעיה שמה שהוא עושה, כולם מתנגדים. למה? לא יודעת, יש לו, לא יודעת. הוא מרגיז את אנשים? לא, לא יודעת, אותי הוא לא מרגיז בכל אופן. לא, אבל אני בטוח שלא. את אומרת מה שהוא עושה זה מבורך. בהחלט, מה שהוא עושה, הוא עושה בסדר. יפה, אתגר... הם טובים. ברוך השם, אתגר... הקורונה באה עלינו, זה לא אשמה טובה. הוא לא הביא את הקורונה, זה לא הביא את הקורונה בעצמו. זה לא קשור אליו. שאלה דיבילית. לא, כי אנשים חושבים שביבי הביא את הקורונה. לא הביא. לא, זה מהכל מלמעלה. הכל מלמעלה? ברור, ברור. הוא הביא את זה לכל העולם אבל. צריך להראות לאנשים איפה הם עומדים, איפה הם נמצאים. שמה, שמה? לחנך את האנשים, שיראו... שילמדו לקח, שילמדו דברים. מה הלקח? איזה לקח? היה עושים כל מיני שטויות וכל מיני דברים. איזה שטויות עושים? אני יודעת. תגידי, מה שטויות? לא, תגידי, רוחם, איזה שטויות? אל תצלם אותי, סליחה. איזה שטויות, איזה שטויות? לא, מה, אני עכשיו אפרט לך? שטויות, אבל כאילו שאסור לעשות. וזה עושה את כל הבלגן, אה? בוא, בסדר. אז תודה רבה, אנחנו נדבר על זה עם ביבי, כל ההצעה שאמרת לו. תודה רבה. דש ממני. שהוא לא הביא את הקורונה, הוא לא קשור לקורונה. בולה, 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 בולה. לא, אני אומר לך, יש... זה הכל מה... אוקיי, אבל יש אנשים לא יודעים, לא יודעים. צריך להגיד את זה. בוא. רוצים לדעת. אוקיי. הללי, הללי. תשמעי, אתמול הביאו לך מענק לכל אזרחי ישראל ולעסקים שנפגעו דרך שר האוצר וביבי נתניהו. האם זה כלכלת בחירות או שזה חיוני באמת? לדעתי זה כלכלת בחירות, ללא ספק. למה? מכמה סיבות. באתי מהבנה לבית פה? כן, אני גרה פה. באתי בפיג'מה? כן. ככה את הולכת ברחוב עם פיג'אמה? כן, מה בעיה? טוב, בסדר, אין בעיה. אני אגיד לכם את האמת, אני עשיתי 18 לפני יומיים. כן. אני אתמול גיליתי באיך מה זה בחירות. אז איך את אומרת שזה כלכלת בחירות? רק עכשיו את ב-18. לא, המצאתי, אני לא הבנתי גם מה שתי אפשרות. אז מה, זה חיוני באמת הדבר הזה, או שזה עושה את זה בשביל שוחד בחירות? מה דעתך? בוא נעשה אפשר. אני אסור לי להגיד כי אשתי לא מרשה לי. מה אתה חושב? האם לדעתך זה חיוני לבחירות או שזה כלכלת... לא יכול, אסור לי להביע דעתי. מה את אומרת? לדעתי חשוב שנביע דעה. כל בן אדם פה... אז מה זאת אומרת, זה כלכלת בחירות? אני לא יודעת, מה זה כלכלת בחירות? כאילו עושה זה שקחו את הדבר הזה ועכשיו תצביעו לי. הבנתי. לא, לדעתי זה חיוני, מה, יש פה עסקים שגורסים באמת, אבל לתת לי ילדה בת 18 כמוני סתם כסף זה לא חיוני, מה רע? לדעתי. למה? יהיה לך קצת, תוכל לקנות לו, תקנו לו מתנה. זה לא רע, אבל זה גם לא חיוני. מה היא עושה עם זה, יוצאת לבר, היא הולכת... אין בר, הכל סגור. הכל סגור, אין בר. זה לא חיוני. אל תדאג, יש פתוחים. יש פתוחים? איפה יש בר פתוח? אפשר להתראיין? אוקיי, בבקשה. אז זהו, אחד... די, נגמר. למה את מפריע? תחליפי נעליים. הלו, רבותיי, אנחנו הולכים לעשות עכשיו שקלול של כל התשובות שקיבלנו. אתן לכם תשובה סופית, האם העם פה חושב שזה חיוני באמת כל המענקים ששמענו אתמול שהולכים אולי לתת לנו שר האוצר וראש הממשלה, או שמה זה כלכלת בחירות, יש כאלה שאומרים אפילו פשע בחירות, שוחד בחירות, כמה... דקות, שניות, בעצם שניות, אנחנו מלקטים את כל התוצאות ומיד באים תשובה אחת ברורה וסופית ומשוקללת, מיד חוזרים.
אתם איתנו ואנחנו עם התוצאות הסופיות והמשוקללות שחישבנו אחרי שענו את כל ירושלים פה, כל שוק מחנה יהודה. מה דעתם? האם המענקים, ההצעות הכלכליות של ראש הממשלה ושר האוצר אתמול שם בערב היו באמת חיוניות? אנחנו צריכים אותם וטוב שהם יקרו וכמה שיותר מהר, או שמה זו כלכלת בחירות או שוחד בחירות לא עלינו, וזה כמובן יכול להיראות כמשהו לא כל כך נכון. חלקם אמרו כך, חלקם אמרו שזה חיוני, חלקם אמרו שזה פשע בחירות וזה זמן לא טוב ואסור להציע את זה בתקופה הזאת לפני הבחירות, אבל חישבנו, שקללנו והגענו לתוצאה סופית, ויש כאן רוב, 55% אומרים שהמענקים האלה של העסקים הקטנים שכשלו או שצריכים עזרה בתקופה הזו של הסגר, האזרחים שקשה להם בימים האחרונים ובשנה האחרונה, הדבר הזה, הכלכלה הזאת שביבי נתניהו ושר האוצר מציעים, היא חיונית והיא איננה שוחד בחירות. 55% אומרים, זה חיוני, זה לא שוחד בחירות. 45% אומרים, זו כלכלת בחירות ועוד איך. אבל הרוב עדיין אומר שזה חיוני, זה להיום. בואו נסתפק בדברים האלו, מחר נהיה עם שאלות חדשות, עם דברים חדשים במשאל העם. בואו נראה מה העם חושב. יהיו איתנו מחר ב-6:30, ערוץ 20, משאל עם כמו תמיד, להתראות.